איך? איזה סייעתא דשמיא? אתה אומר מילה ובום, משתבח שם עולם. אתה רואה שזה לא אתה. מי שאמיתי רואה שזה לא קשור אליו בכלל. השם שם לך את המילים בפה. גם בשיעורי תורה, אמרתי לכם את זה, אני לפעמים בא לתת שיעור, אני אומר לכם, פעם באתי ביהוד, זה קרה לי כמה פעמים, פעמים רבות. אמרתי לכם, פעם אני בא לשיעור, מתחיל לדבר, ואני מתחיל לרוץ על איזה קו, פתאום אני רואה שאני נכנסתי לאיזה רחוב צדדי, אני מתחיל לדבר על התאבדויות והתאבדויות, ולענוש העונש עליהם התאבד והתאבדויות, כל השיעור היה התאבדויות. נגמר השיעור ואני מוצא את עצמי שיעור על התאבדויות, ואני שואל את עצמי, בואי נה, מה קרה לי פה? מה אני? השתגעתי לגמרי? מה זה? מה זה? מרכז גמילה למתאבדים? מה אני פה? אני יוצא החוצה, בא אליי מישהו, עוד הרבה, מישהו דיבר איתך עליי? קודם שידברו איתי עליך, שאני יודע מי אתה, אני אומר לו. מה אני, מה אתה רוצה להגיד לי שאף אחד לא דיבר איתך? אין מצב. עזוב, בוא צחק אותה, תגיד את האמת. אמרתי לו, תשמע, אני לא משקר, אני לא יודע מי אתה, מה אתה, ומה אתה רוצה, אני גם לא יודע על מה אתה מדבר. מי אמר לך שאני רוצה להתאבד? אתה רוצה להתאבד? אמרתי, בוא, אני ארוג אותך. למה תתרח? מתאבד, שוגע. אתה יודע, אין לך מה לעשות? אמר לי, תשמע, אם היה לי חשק לפני זה להתאבד, הרסת לי את החיים. הרסתי לך את המוות, יא אבא, לא את החיים. אמר לי, זהו, אני לא מסוגל, אני... נתתי לו להבין שאם הוא מת, הוא מחכה לו בגיהנום, הוא לא רוצה למות בכלל, עכשיו בכלל לא רוצה למות, אפילו מוות טבעי הוא לא רוצה למות, הוא לא רוצה למות בכלל, הוא רוצה תחיית המתים עכשיו, שהוא לא יראה את זה בכלל. אז איך ידעת לדבר על זה? אמרתי לו, לא ידעתי. הוא ידע יצרנו. לא יודע, הוא הכניס לי מילים בפה. אבל תשמע, זה בלתי אפשרי. אמרתי, אתה רואה שזה אפשרי.